אהלן, מה קורה? אהלן חבר'ה, מה העניינים? שלום, אני דרור ברן, ואני הולך להתחיל איתכם את No Censorship היום. סער הצטרף לנו קצת יותר מאוחר, הוא סובל מתקלות טכניות. אז בינתיים אתם מקבלים אותי. היום אנחנו נדון על כמה דברים שיהיה לנו בסדר יום. נגיע לבדיחות קצת יותר מאוחר, ואנחנו נדבר, קודם כל, נדבר על המצב של דני אבדיה. את זה אני מעדיף לדבר על זה, האמת שסער יהיה כאן, אנחנו נדבר על זה כשסער יהיה פה. אנחנו נדבר על עוד כמה נושאים, סטייל, מה קורה בדיוק בשומרון, עם הפיגוע המאוד עצוב שקרה שם, נדבר קצת על התגובות שלהם, גם את זה אני מעדיף שסער יהיה כאן, נתחיל לדון בזה. אבל מה שכן אפשר להתחיל, אנחנו נתחיל עם UFC, 269, UFC 269, שהיה מאוד מעניין. אנחנו נתחיל עם זה, אחר כך נגיע, נדבר קצת מה זה אומר חופש באוסטרליה בתקופת קוביד. זאת אומרת, הרבה שאלו אותי, בעיקר שני חבר'ה, חברים שלא דיברתי איתם הרבה זמן, שאלו אותי לגבי מה זה אומר קוביד באוסטרליה ומה עם ההגבלות ומה זאת אומרת מבחינת חופש, או האם מה כמות החופש שיש כאן. אז אני בדיוק אסביר, פחות או יותר אני אסביר מה ההגבלות ואיך זה עובד פה, בכיף בשבילכם, זה בשביל הראל שמאוד התעניין. אז אני אסביר את זה, אני אסביר את זה בערך בארבע נקודות עיקריות, אחר כך יהיה לנו עצות, ואז שאלות מטופשות כרגיל. אז בואו נתחיל עם